היום נמצא איתי יובל רומיק. יובל הוא מטפל ומומחה בקונדליני, ואנחנו בעצם נרצה לדבר קצת יותר על מה זה בעצם אומר. אז בואו נתחיל בשאלה הבסיסית. אז מה זה קונדליני? שלום, זו שאלה די טעונה. שומה עלינו להבדיל בין קונדליני המושג וקונדליני הפרקטיס שלו, זאת אומרת מה עושים עם המושג. וכאן גם צריך בעצם לחלק את המושג כפי שהוא הובן בהיסטוריה, בעצם זה מושג מהמאה העשירית, ההתעסקות איתו. הפרקטיס שלו היה פרקטיס מאוד מסורתי במושגים שלנו, והיום יש מודל קצת יותר מורכב של זה, ובהתאמה, איך שעובדים עם המושג הזה ביום יום בצורה אפליקטיבית, זה השתנה. אז במאה העשירית היה גורו, למעשה שושלת של גורואים, שושלת נת, וגורו בשם גורקנט עשה פורמולציה של המושג הזה, של איזושהי אנרגיה, סוג חדש של אנרגיה, ונפרד מפרנה, הוסיפו עוד סוג של אנרגיה לצורך הסיפור הזה, שנמצאת אצל מרבית בני אדם במצב רדום, בקצה התחתון של עמוד השדרה. זאת אומרת, מה שנקרא צ'קרת הבסיס. צ'קרת הבסיס, עצם הזנב, בעצם נקודת החיבור של עצם הזנב לסקרום. וקונדליני יוגה זה דרך החיים שמובילה להערה. כל סוג של יוגה זה משהו שהוא מוגדר כסדהנה, כעיסוק רוחני שמוביל להערה בניסיון לפתור לבן אדם את כל צרות החיים. משתמש בהגדרה רידוקטיבית. אז קונדליני יוגה זה סוג אחד של יוגה, שבו מנסים לעורר את האנרגיה הזאת ולהעלות אותה כנחש מתפתל. חשוב לציין דרך אגב בעניין של היוגה, זה בעצם מסורת שהתחילה עוד כנראה לפני הבודהיזם, שהיא מסורת הינדית, שבה בעצם יש, בדומה לבודהיזם, eightfold path, שבו השלבים הולכים ומתקדמים כדי לנקות החל מההתנהגות האישית ועד למצב הגופני והאנרגטי. כן, הבודהיזם מתוארך למאה החמישית-שישית לפני הספירה, אבל הטקסט החשוב של היוגה הוא מהמאה השנייה לפני הספירה, של פטנג'לי. זה היוגה סוטרה. היוגה סוטרה מדברת על צ'קרות, אנחנו בטח נגיע לזה בשיחה. במשך 1200 שנה התעסקו עם לפתוח צ'קרות בלי מחשבה על קונדליני. קונדליני בכלל, כן. מרגע שגילו את נושא הקונדליני, הבינו לעשות זה בצורה יותר אפקטיבית. אני לא יודע כמה פופולרי זה נהיה באיזה 100, כן? אבל אני חושב שדי בטוח לומר כמיליון בבות שמסתובבים בהודו בדרכים ובפונקציות דתיות שונות ממורים ועד עובדי מקדשים בשפע של פוזיציות חברתיות שיש לאנשים כאילו קדושים, אנשים מוארים בהודו. כנראה שחלק גדול מאוד מהם אנשים מוארים. כנראה שקונדליני זה היום הדרך שמייצרת את רוב האנשים המוארים אתה אומר פה מילה מאוד טעונה. בעולם. אתה אומר פה מילה מאוד טעונה, כי להגיד בן אדם מואר, זה נתפס בכל מיני מקומות כדברים שונים, בזן ובטאו ובבודהיזם. כן. כל אחד אומר משהו אחר לגבי מה זה הערה. אנחנו נגיע בטח תוך דקות ספורות למודל המודרני. קונדליני היא תופעה נוירולוגית, ביסודה מפרספקטיבה של מדע קונבנציונלי והחברה המערבית האנליטית שמנסה לנסח הגדרות שהן הגדרות טובות ולהוציא ממד של להוציא ממד דתי לכל הסיפור הזה. אז כשאני אומר בן אדם מואר, אני בעצם מדבר על איזושהי רמה מסוימת מאוד גבוהה של תפקוד נוירולוגי שיש לו משמעויות קוגניטיביות, זאת אומרת תפקוד נוירו-קוגניטיבי. אבל אנחנו עדיין נמצאים במאה העשירית, אז החוויה של ההתעוררות של אנרגיית הקונדליני, רוצים לקחת את הקונדליני מצ'קרת הבסיס, להעלות אותו דרך עמוד השדרה, דרך כל הצ'קרות, צ'קרה שנייה, צ'קרת המין, צ'קרה שלישית בטבור,
צ'קרת הלב, צ'קרת הגרון, דרך מעגל שנסגר כשהלשון נוגעת בתקרת חלל הפה, לעין השלישית במרכז המצח, ולמעלה לכתר, צ'קרת הכתר. וכשזה קורה, אז הבן אדם נהיה מואר, איזשהו מין מסלול. הכינוי של הקונדליני זה The Serpent Fire, הנחש הבוער, או אישו של הנחש. בגלל שבמעבר במסע שלו למעלה, הוא יוצר תחושה של שריפה. זה לא דבר שהוא נעים כשהוא קורה בתהליך מסורתי, זאת אומרת, תוך כמה דקות. כלומר, היוגי יושב באשרם זה או אחר, עושה מדיטציה, נניח סגנון שקשור להתמקדות במנטרה שניתנה לו על ידי הגורו שהוא תאמה עבורו אישית, או שרלוונטית לזרם דתי מסוים שאליו הוא משתייך. אותה מנטרה היא מה שנקרא ביג' מנטרה, מנטרת זרע, זאת אומרת איזשהו מילה או צליל שיש לו גם משמעות ווקלית שירתית, זאת אומרת אפשר לעשות לו צ'אנטינג, והוא חוזר שוב ושוב אחרי על אותו צליל ומרגיש איזושהי התעוררות בגב התחתון, ופתאום דברים מתחילים לקרות, משהו עולה מלמטה למעלה, יש איזשהו ניסיון לייצר חוויה של שאיבה של האנרגיה הזאת כלפי מעלה, עד שזה מגיע לבטן התחתונה, בן אדם מתעלף מכאב. מתעורר, מתאושש, הולך, שותה מים, עובר יום-יומיים, מדבר קצת עם הגורו שלו, מתחיל שוב פעם, ופעם הבאה זה עולה קצת יותר. תהליך לא נעים, ספציפית, נקודה שנמצאת באופן מסורתי, 4 אצבעות מתחת לטבור, הרה לפי המודל האנרגטי היותר מזרחה, יפן וסין, כן? גרנטיס נוט במינוח של היוגה, נקודה שמאוד כואב לעבור אותה. אפשר במקומות, כל מיני סיפורים, יכול לספר לך על שעוברים את צ'קרת המין, 4 אצבעות מעל בסיס איבר המין, אנשים של פנטזיות מיניות ועוררות מינית מאוד גדולה עד שהאזור כביכול מתנקה. האש של נחש הקונדליני בעצם בדרך למעלה שורפת את הקרמה, או עוברת דרך הבלוקים האנרגטיים או הנוירולוגיים, תלוי מי שואל, ועוברת ובעצם מנקה את התפקוד הנוירולוגי, לא רק במערכת העצבים עצמה, אלא גם בהכרח במקום במערכת העצבים, במקום שמערכת העצבים מכוותת אל תוך המוח. כל מערכת העצבים מכוותת לתוך המוח. למקום ספציפי במוח, והמסלול שהקונדליני עובר, וכאן זה כבר תלוי את מי אתה שואל, כי אנחנו מדברים על מודל, זו תיאוריה. יכול להיות מאגודל שמאל ועד למעלה, ויכול להיות מצ'קרת הבסיס עד למעלה, יש עד עוד חלוקות. במוח זה מסודר בצורה של עיגול, אותן נקודות שהעצבים מתחוותים אליהן. איך יודעים את זה? איך יודעים? שבמוח זה מסודר בצורה של עיגול? זה מדע הנוירולוגיה של המוח, אומר את זה, טוען את זה, ויוצאים מעת לעת מודלים מעודכנים של איזה אזור קשור לאיזה איבר. אנחנו יודעים היום שכף יד ימין, שמשתמשת אותנו מעכבר, סטיק של אוטו, כתיבה ועוד הרבה דברים אחרים, היא באותו אזור תופסת שטח לא פרופורציוני בכלל לשאר האזורים בגוף, אולי אפילו לפעמים רוב האזור שקשורים אליו עצבים מהמוח מוקדש לכף יד ימין, אבל בכל מקרה יש שם איזושהי לולאה של פעילות כימית, כן? המעבר של סיגנלים מתוך מערכת עצבים הוא מעבר חשמלי, אבל ברגע שמגיעים למוח המיתוג הוא מיתוג כימי. גם וגם. גם וגם, אבל זה לא רק חשמל. וכשנסגרת הלולאה הזאת, יש איזשהו שיפט במערכת העצבים, וקופצים למוד פעילות שהוא הרבה יותר טוב. אפילו אפשר לומר שבן אדם שהוא נהיה מואר בדרך אחרת, סתם עשה קרמה יוגה, עשה הטה יוגה,
עבר חוויה סמים מאוד קשה חזקה. וחזקה, כמו איוואסקה או 5-MeO-DMT, שהשאירה אותו תמיד במצב קוגניטיבי שונה ממה שהוא נכנס, שהוא מצב יותר טוב, כי אפשר גם בדברים האלה ללכת למצב יותר גרוע. אז הוא במצב קוגניטיבי פחות טוב מאותו בן אדם שעשה תהליך של הערה דרך קונדליני. למה? כי מערכת העצבים כולה עלתה הילוך, יש פה איזשהו מודל של סטרס, שהוא לא מדבר על אפקט נקודתי, הוא לא מדבר על אפקט פסיכולוגי, אלא הוא מדבר על אפקט מערכתי. בכל מערכת העצבים יש סטרס שיושב בצורה מפושטת, שהקונדליני מנקה אותו לגמרי. אז מה שאתה בעצם אומר זה שיש סוגים של הערה, שחלק מהם מגיעים אליהם בצורה אחרת, על ידי מתודות בודהיסטיות קלאסיות או מתודות זן, יוגה למיניהם, ויש את הקונדליני יוגה. כאשר קונדליני יוגה זה בעצם superior על האחרים. כלומר, not all enlightenments are equal. בהגדרה של enlightenment כמצב נוירו-קוגניטיבי, כן. לבודהיזם, לדוגמה, הם מגדירים הערה כמצב מנטלי. זה דיון ענקי, בגלל זה אני רוצה להגביל אותו לתיאור של הערה כאיכות תפקוד נוירו-קוגניטיבית. אוקיי, אבל אם כך, מה ההבדל בין סוג פרקטיס אחד לבין סוג פרקטיס אחר? זאת אומרת, יש רמות של הערה אם כך. המצב של הערה סידהה, האנשים שהולכים בסדהנה של הקונדליני יוגה שואפים להגיע אליו, הוא מצב ספציפי, זה נקרא סאט צ'יט אננדה. זה מצב שבו כל הסטרס או הטראומות הנוירולוגיות או הטראומות הפסיכולוגיות were vented out על ידי התהליך של הקונדליני, וכאילו כל הצ'קרות התנקו ונפתחו, והאספקט הקדמי של הצ'קרה התחבר לאספקט האחורי של הצ'קרה באיזושהי תעלה קטנה. ולטענתך, בן אדם שעשה קרמה יוגה, או בן אדם שפשוט עקב אחרי ה-Eightfold Path הבודהיסטי במשך 50 שנה, והגיע למצב... הרופאים שחקרו קונדליני יוגה גילו שכשתהליך הקונדליני מושלם, המוליכות החשמלית של האור גדלה, זה מדובר על פרמטרים פיזיולוגיים לחלוטין. אז כן, התשובה כן. אוקיי. עכשיו, הזכרנו פה כמה וכמה מונחים שלא באמת הסברנו אותם, אבל חשוב מאוד להסביר, כי אנחנו בעצם מדברים על התהליך, והתהליך עצמו מדבר על צ'קרות. כן. צ'קרות זה מודל יותר ותיק מהקונדליני. נכון. ובעצם הצ'קרות זה סוג, אם אנחנו מדברים בכתבים הקלאסיים, סוג של מרכזי אנרגיה בגוף, ואם אנחנו מדברים על מודל מערבי, זה בעצם מרכזי עצבים שמרכזים פעילות לכל אורך הגוף. כן. להבנתך, זה בעצם שילוב של השניים, כלומר, צבירי העצבים האלה מייצרים שדה אלקטרומגנטי מסוים שמשפיע על התפקוד. אתה שואל אותי מה זה צ'קרה. כן, אבל להבנתך. כן. צ'קרה בסנסקריט גלגל, כי זה נראה כמו איזשהו קונוס, שבקצה שלו יש איזשהו משהו שמסתובב. וזה משהו שהוא חלק מהעילה, אנחנו צריכים לדבר על עילה לפני זה. ואמרת נכון, ישר משיחות קודמות שלנו, אני חושב על עילה כעל השדה האלקטרומגנטי מסביב לבן אדם. באותו שדה חיים מבנים גיאומטריים, שהם לא בתחום האור הנראה, אחרת בכל תמונה היינו רואים את העילה, בכל תמונה מצלמה דיגיטלית. אבל יש אנשים רגישים במיוחד, שבין השאר מתקיים אצלנו במוח אפקט סינסתטי, שמאפשר מעבר של אינפוט סנסורי מחוש אחד, מתורגם לחוויה אצלם, אחרת. זאת תיאוריה שלך. כחוש אחר. זה תיאוריה שלי, בוא נאמר ככה, זה לא תיאוריה רק שלי, אני לא מכיר איזשהו טקסט דפיניטיבי או איזשהו קונצנזוס סביב תיאוריה של מישהו ספציפי בקשר לזה.
אבל לצורך, בשביל שנוכל לקיים דיון מושכל, אנחנו צריכים איזשהו אבני בניין שמוסכמות עלינו. אני מציע שנלך לסיפור הסינסתטי. יש אנשים שרואים הילות, יש אנשים שרואים צ'קרות, הם לאו דווקא יראו את אותו צבע כמייצג אותו רגש במקום מסוים בעילה. אצל בן אדם אחד אהבה תתרגם לרגש ורדרד באזור צ'קרת הלב, אצל בן אדם אחר יש מיקס של ורוד וירוק. אני אתן דוגמאות קונקרטיות, כן? אבל בסך הכל אנשים שונים יכולים להצביע על ממצאים דיאגנוסטיים דומים לאדם נתון. וזה דבר שאין לזלזל בו עבור משהו שהמדע הקונבנציונלי רדף אחריו קצת, הרגיש שהוא רודף סביב הזנב של עצמו וכזה קצת עזב את זה. חייבים לציין שנעשו כמה וכמה מחקרים בעניין ולא הצליחו לייצר קונסנזוס. חשוב להקפיד בבחירת הסאבג'קט, כי מדובר כאן על, כאילו, באנגלית יש את המילה סנסיטיב, מישהו רגיש. יש הרבה סנסיטיבים. יש היום שיטות כמו תטא הילינג, שביום הראשון של קורס של סוף שבוע של 3 ימים פותחים את צ'קרת הכתר, ואנשים מתחילים לעשות סריקות אנרגטיות ברשות אחד לשני, כחלק מתרגול שוטף, ומגיעים לממצאים כלשהם, וארצנו ברוכה באלפי, אם לא למעלה מ10,000 מטפלי תטא הילינג, שיטה נחמדה מאוד, במיוחד המטפלים הטובים בה עושים דברים מדהימים. אבל אם היו לו, אני נתקלתי בתאימות גדולה אצל דיאגנוסטיקנים טובים, שמצליבים דיאגנוזה לבן אדם נתון עם מאבחנים טובים, אז הם מגיעים לתוצאות דומות. עכשיו, בואו נסביר את העניין, כי יש קשר בין המצב הרגשי והמבנה האישיותי של בן אדם לבין המצב של הצ'קרות שלו, ויש מושג שנקרא צ'קרה פתוחה, ויש צ'קרה סגורה, ויש צ'קרה שמעבירה אנרגיה. בסדר. יש פה איזשהו מבנה שלם. הנושא הזה, קודם כל אני רוצה לומר, הנושא הזה נושא גדול. ספר דפיניטיבי בנושא, ידי אור של ברברה ברנן, שהייתה פיזיקאית בנאסא, ועשתה את המעבר לאלטרנטיבי בצורה מאוד מוצלחת, וכתבה ספר מדהים. הספר עצמו, אחד משני ספרים בעובי דומה שהיא כתבה. שדרך אגב, הם לא ספרים בגודל גדול, סטנדרטי, הם ספרים גדולים מאוד. כן, ספר גדול, וזה טורים, כמו לקרוא עיתון. הוא ספר שמקובל שלוקח כמה חודשים עד חצי שנה לקרוא אותו, כן? אפשר לדבר על זה any length of time. However, בואו נגביל את עצמנו ונדבר על העילה כמשהו שמשקף פעילות נוירולוגית בתוך הגוף. זאת אומרת, זה בסך הכל אומר מה קורה בתוך הגוף. זאת אומרת, אנחנו חיים בגבולות של האור שלנו, ואנחנו משדרים החוצה דברים, ואם עושים בטיפול הילינג לדוגמה, מודולציה לאותו שדה אלקטרומגנטי, משנים את המוסיפים ורוד, נניח פותחים את צ'קרת הלב, אז זה יתבטא בפעילות נוירולוגית בתוך הגוף, שתייצר שינוי הורמונלי וחוויה. ומעבר לזה, זאת אומרת, יש פה הנחה סמויה, שבעצם אומרת שפעילות נוירולוגית בגוף משפיעה גם על הפעילות המוחית. הטענה הבסיסית... והמצב הרגשי. הטענה הבסיסית, ואנחנו נצטרך לקבל אותה at face value בשביל לקדם את הדיון הזה בהקשר של הקונדליני, כי אנחנו מדברים כאן על איזשהו תהליכים ספציפיים, זה שרגש זה סוג של פעילות נוירולוגית. יש פעילות נוירולוגיות שהן לא רגש, כמו פקודה ליד לזוז, או טראומה של שוק, לא הספקת שיהיה לך רגש כי ידעו לך עם מחבת על הראש, לא יודע. אבל בגדול, פעילות נוירולוגית, אחד הממדים שלה זה שהיא קשורה לרגש מסוים. וכאן אנחנו מגיעים לנושא של הטראומות. אז יש לנו עילה, כי אנחנו צריכים לסגור את הפינה הזאת, יש לנו עילה, שדה אלקטרומגנטי, או משהו אחר שאנחנו לא מבינים ולא יודעים והמדע עדיין לא הגדיר בצורה מדויקת. בתוך העילה יש צורות גיאומטריות של קונוסים שיוצאים מהגוף, יש צ'קרות עיקריות ויש גם צ'קרות משניות, פה יש. צ'קרות שהן משניות, הן פשוט יותר קטנות, קונוסים קטנים. כשהן סגורות... בשדות אלקטרומגנטי אפשר לייצר קונוסים? זו שאלה טובה. כשהן סגורות, אני לא יודע להגיד לך. כשהן סגורות, תיאורטית, למה? אפשר לייצר כל צורת גל, למה לא? כשהן סגורות, אז בן אדם לא יכול לבכות. אם פותחים אותם, בן אדם מצליח לבכות בן אדם, שהתקשה לבכות. באו אליי אנשים לטיפול עם בקשה כזאת, פעם שהייתי צעיר, הייתי מסוגל לבכות, לא יודע.
נסגר החיים, העניין הזה, החיים לקחו אותי לכיוון של חסימה בקפסיטי הזה, ופותחים וזה עובד, או שיש אפקט פלסבו שמייצר את ה-desired effect, זה מודל. whatever works. ובכל זאת, אז אנחנו בעצם אומרים שכל צ'קרה בעצם מתחברת לאיזשהו אספקט בחוויה. אז זהו, אז אם הצ'קרה היא מתארת פעילות עצבית, אז הקונוסים, המיקום שלהם בגוף הוא קורספונדינג לגנגליונים עצביים, לצבירים של עצבים שנמצאים במקומות מסוימים בגוף. כאשר אנחנו נולדים, כל המערכת עובדת בצורה יחסית מאוחדת, לאט לאט יש התמיינות והתמחות, וגם לצערנו טראומות שמבודדות פונקציות פסיכולוגיות משאר הגוף, או מהמאמות פונקציות פסיכולוגיות מסוימות. ברבות הימים, בהקשר הרגשי, כל צ'קרה מתעסקת עם פונקציות פסיכולוגיות נתונות. לדוגמה, צ'קרת הבסיס בעצם הזנב, מתעסקת עם חוויות של שרידה, קרי, ברמה הטראומטית, חוויה של חרדה, חרדה קיומית או פחד, וברמה של התפקוד שהוא לא קשור לטראומה, חוויה של ביטחון שהיא חוויה טובה. אז צ'קרת הבסיס היא צ'קרה חשובה, והרבה תהליכים של טיפול מתחילים בעבודה על צ'קרת הבסיס, בפרט תהליך הקונדליני. הקונדליני רדום בצ'קרת הבסיס ומתחילים ממנו, אבל גם בתהליכים של עבודת גוף נפש ופסיכולוגיה רייכיאנית, לדוגמה שזה נושא שקרוב לליבי, מתחילים מצ'קרת הבסיס. עכשיו, אז אם אנחנו סגרנו פחות או יותר את המודל שאנחנו מדברים על העילה, ואנחנו מדברים על הצ'קרות, שיש להם מרכזים ספציפיים, שכל אחד מהם מדבר על איזושהי אספקט בחוויה כלשהי. אנחנו מדברים על טראומות, הזכרת פה טראומות שבעצם מייצרות... כן, או קרמה בשפה של המאה העשירית. קרמה בשפה של המאה העשירית, וזה גם, כשאתה מדבר קרמה זה קצת מבלבל בגלל שהם מייחסים את זה להרבה גלגולים קודמים, ויש פה איזשהו אפקט שמירת הקרמה, מעין חוק שימור האנרגיה בגרסה הזאת. אותו סוג של חשיבה שייצר לנו סוג חדש של אנרגיה בשביל להסביר אפקט, ולא ניסה לעדן את המודל של אנרגיה, שגם עליו אפשר לדבר, של פרנה, של צ'י, של זרימה. כן, שעדיין לא דיברנו עליו, כיוון שבעצם כל הצ'קרות והעילה מדברות על זרימה טובה של פרנה, של צ'י. לא הזכרנו את זה בעצם, אבל בעצם הטיפול נועד לשפר את הזרימה של האנרגיה, ואם הזרימה של האנרגיה עובדת, אז הצ'קרה היא פתוחה. עכשיו, טראומה, בעצם איכשהו, ואני רוצה לשאול אותך בעצם איך, סוגרת או מייצרת חסימה אנרגטית. עכשיו, אני רוצה להבין איך, לדעתך, הטראומה מתחברת, איך זה בעצם קורה, מה התהליך שם. מה התהליך היווצרות הטראומה? ואיך זה כאילו מתקשר להילה ולצ'קרות? בתהליך היווצרות הטראומה, ואנחנו ניקח כדוגמה את צ'קרת הבסיס, כי התחלנו לדבר עליה, אז למה להמשיך? כבר יש לצופים שלנו איזשהו מושג של חוויית פחד, קפצו עליך מאחורה ועשו לך בור. פעילות נוירולוגית מאוד אגרסיבית באזור עצם הזנב, חוויה מאוד לא נעימה. וחוסר יכולת להכיל את החוויה הזאת. אנחנו מדברים פה דרך אגב על משהו שהוא יוצא מגדר הרגיל שאני יודע להתמודד איתו. כן, הפתעה גדולה. כן. לא הכינו אותך. ואז נוצר שיבוש נוירולוגי רגעי. ואז יכולים לקרות אחד משני דברים. או שהוא ישכח will dissipate. בז'רגון של הטיפולים מדברים על הבעה, לתת לרגש שקבור, שנוצר איזשהו דיפוזיט שלו, נוצר איזשהו מאגר שלו, להביע את עצמו, על ידי זה שלא מזדהים איתו, נותנים לו את המקום בנפש, להיות משהו שמכירים באוטונומיה שלו, הוא מביע את עצמו, זה כמו ללחוץ על סרטון ביוטיוב שעשית לו פוז, ללחוץ עוד פעם פליי. הוא מביע את עצמו, וברגע שהוא גמר להיות מובר, אותו חלק של מערכת העצבים שהיה עסוק בלייצר את החוויה הזאת מבחינה נוירולוגית,
חופשי לעבור אינטגרציה ולהצטרף לשאר מערכת העצבים כחלק מאורגניזם שהתפקוד שלו, של החלקים השונים בו מתואם. אם זה לא קורה, יש בידוד של תפקוד נוירולוגי של חלק ממערכת העצבים משאר מערכת העצבים. זה טראומה. וההבדל בין היכולת לשחרר לבין אי היכולת לשחרר נובע פרמטרים רבים. אותה טראומה לשני אנשים שונים. אותה חוויה לשני אנשים שונים, היא חווה כטראומה או לא כטראומה. אותה פעילות נוירולוגית, אותה סוג של טראומה. אצל בן אדם אחד יתקבע, אצל בן אדם אחר לא יתקבע. אצל בן אדם אחד יובע בדקות שאחרי, אצל בן אדם אחר יובע בחופשה השנתית של 14 יום שהוא נסע לרודוס, ויסלח לעצמו על הבהלה שהוא חווה כשאיציק קפץ עליו במשרד במטבחון, ויעבור הלאה. ובן אדם אחר, חלק מסוים של החוויה הזאת יתקבע אצלו, ואנחנו נפגוש בן אדם שהבייסליין שלו, מבחינה רגשית, זה רמה מסוימת של בהלה. זה יכול להתבטא בעיניים, זה יכול להתבטא בחוסר רצון לייצר קשר עין, זה יכול להתבטא באיזושהי רפלקסיביות בתנועה, באיזשהו קיבוץ, באיזשהו מתח שרירים. זה מתבטא באזור עצם הזנב, שהיא המקום שאכל את אותה טראומה אמורה, בצורה של שרירים ספסטיים. יש הרבה, אבל אני רוצה עדיין לחזור. למה בן אדם אחד זה יתפס אצלו ובן אדם אחר זה לא יתפס אצלו? כי התפקוד האנושי הוא לא דבר הומוגני, כל אחד. בכל יום. אז נרחיב את השאלה, למה זה נתפס? למה זה לא משתחרר באופן כללי? למה דווקא בין בן אדם אחד לבן אדם שני? אנשים שונים, יש להם יכולות שונות לעבוד עם חוויות רגשיות מסוגים שונים. זה קודם כל אמירה כללית, זה לא אומר הרבה. מעבר לזה, אנשים, בפרט אנשים שיש להם הפרעת קשב, או אנשים שחוו איזשהו נתק ברמה זו או אחרת מהגוף בגלל נניח שוק של טראומת לידה שקשור לחרדה קיומית. אין להם מודעות מאוד טובה לגוף. כשאין להם מודעות מאוד טובה לגוף, אז קשה להם לחיות את העובדה שלא תמיד, לפעמים זה מפושט, אבל הרבה פעמים רגע שיושב באיזשהו מקום. כואב לי בלב, דוגמה. הבטן שלי מתהפכת. הבטן שלי מתהפכת. כשאין תשומת לב למקום, היכולת לעשות ונטינג אאוט של השיבוש הנוירולוגי, שזה מקרוב קרה, היא reduced. בנוסף, צלילות היא פקטור באיכות המודעות לגוף וברזולוציה של המודעות גם לגוף וגם לגוון של הרגש. וזה כבר, זה נושא טיפה גדול, זה נושא שלם, יש רמות שונות של צלילות, יש אנשים שיש להם מחשבות בראש כל הזמן, הם לא כאלה צלולים. זה נושא אחר, אנחנו אולי נדבר על באידך, יש אנשים שיכולים יום שלם לשבת, להסתכל על קיר, בסבבה, לא קורה כלום, היום אני בחופש. אוקיי, אז עכשיו הבנו שיש טראומות. טראומות זה בעצם חלק משמעותי מאוד בהתפתחות האישיות. תראה, כשהתחלתי לטפל, ועמוק לתוך קריירת הטיפולים שלי, אני מטפל מזה עשור בערך, חשבתי, יש טראומה, בן אדם לא בריא, אין טראומה, בן אדם בריא. במקום מסוים לפחות, כן? היום אני יכול להגיד לך, התבדיתי, זה לא מודל נכון. גוף האדם בנוי לספוג טראומות. כמה טראומות? כמה אלפים, כמה עשרות אלפים, ואז הוא מת. אחת הטראומות, או קונגלומרט של טראומות במקום מסוים, גורמת לאחת ממערכות הגוף להידפק בצורה כזאת, או שזה הורג אותו, או שמערכת אחרת שקורסת כתוצאה מזה הורגת אותו. רגע, מה שאתה בעצם אומר פה, זה שאם אין לבן אדם הרבה טראומות, או לחלופין הוא צריך לשחרר הרבה מאוד מהטראומות, אין סיבה שהוא ימות. כן. אוקיי. והרבה יוגים חיים מעל 100 שנה. הרבה יוגים. כן. ואם תסתובב באשרמים בהודו, אתה יגידו לך, כן, שם בעיר הזאת יש מישהו בין 130, אבל אין בן אדם בין 130. לך תוכיח שבן אדם לא 130. אולי. ייתכן. אוקיי. זו אופציה שאתה צריך לקחת בחשבון. רק אם לסבר את אוזניך, פטאבי ג'ויס, מנסח השטנגה יוגה, נפטר לפני 2 בגיל 93. עולם היוגה בשוק, איך גורו הולך בגיל כל כך צעיר. יש להם הסבר. ינגר. ינגר באמת בגיל 104. אני אומר, זה ינגר לא, עוד 93. 90, כן.
יש הסבר. ההסבר של היוגים, כשהוא היה בן 70, קרה איזה משהו, סיפור אישי, הוא נדר נדר עם איזה מישהו יבריא, הוא לא יעשה יותר יוגה. אז 25 שנה האחרונות של חייו הוא לא עשה יוגה, בגלל זה הוא אומר. עכשיו, אחרי שהבנו נאמר את המודל, אז עכשיו אנחנו צריכים ללכת לצד השני. אוקיי, הבנו איך הבן אדם פועל. עכשיו, איך מטפלים? בצורה אכולת טראומות, כן? אני רק רוצה לחדד את הנקודה. כולנו עם מלא טראומות. כל צ'קרה אצלנו שעובדת על פונקציות פסיכולוגיות שונות, אני רק אמנה אותם כי זה מעניין. שרידה בבסיס, מיניות ודמיון בצ'קרה שנייה, קשר עם העולם בטבור, רגשות עדינים של אהבה וחמלה בלב, ביטוי, יצירתיות. בגרון? בגרון, כל מיני, גם באחורה של האספקט האחורי, יש כל מיני דברים חשובים שקשורים לכל מיני בעיות בריאותיות. העורף הוא מקום מאוד חשוב נוירולוגית. אינטואיציה, חוויית ההבנה, לא ללכת ועל ידי תהליך אנליטי לייצר מסקנה, אלא לתת לה הבנה ולידע פשוט to materialize בצורה פסיבית, וצ'קרת הכתר, אינטגרציה של כל הצ'קרות. עכשיו, בא אליך בן אדם, ויש לו הרבה בעיות, מפה ומשם וכדומה. ואתה רוצה להתחיל לטפל. לעזור לו, לשפר את איכות חייו. כן. עכשיו, אם אני מבין נכון, אתה בעצם משחרר טראומות. אוקיי, הגענו למודל המודרני של קונדליני, בעצם. להווה ידוע לך שיש שתי מערכות עצבים, סימפתטית ופרסימפתטית. מערכת עצבים הסימפתטית עוסקת בפעולה, fight or flight. מערכת עצבים פרסימפתטית עוסקת במנוחה. בגלל שבקונדליני יש מעט מאוד סטרס בגוף, פוטנציאל הפעולה הפרסימפתטי של מערכת העצבים שלי בכמעט כל המקומות בגוף, כן, יש אצלי עדיין מקומות שיש שם טראומות לא פתורות, אני לא מואר, הוא יחסית גבוה. וגם היכולת שלי באופן כללי להיכנס למצב שהפעילות הפרסימפתטית, כפי שהיא באה לידי ביטוי באופן מפושט בגוף שלי, היא מאוד מאוד גדולה. מצטרף לזה, הניסיון שלי במדיטציה, ספציפית בסוגים של מדיטציה שקשורים להיות במצב של אי פעולה, זאת אומרת דברים שהם לא אקטיביים. ורמת הצלילות שלי, שממנה נגזרת גם רמת המודעות שלי לגוף. אז אני יכול להיכנס למצב של פעילות פרסימפתטית מאוד מאוד מוגברת, ומה שאני עושה בטיפול, זה שוב, בגלל שהקונדליני אצלי גמר לעלות, כן? ואני לא בטוח, אני לא מואר, כן? אז לא נפתחה שם אוטוסטרדיה או כביש חוצה ישראל, אבל יש שם איזשהו שביל, כן? ובאקט הטיפולי אני מחבר את מערכת העצבים שלי למערכת העצבים של המטופל, בעצם מצמד את המערכות האלה דרך אותו שדה אלקטרומגנטי, או דרך הפרופריוספטיקה, דרך חוש המגע התחושה של איפה התחושה של איך הגוף מאכלס את החלל. ויוצר פעילות פרסימפתטית בין אם מקומית ובין אם מפושטת, כאוות נפשי, בגוף של המטופל, כשמתעוררת פעילות פרסימפתטית, לצורך העניין, ברך, צ'קרה משנית, מאכלסת תכנים נוירולוגיים שקשורים הרבה לטראומות של כעס, מודחק או לא מודחק, either one, אחד משניהם. ומערכת העצבים נעזבת, הטראומה מובעת. זה לא אני עושה את הריפוי, אני מאפשר את הריפוי. אני מעורר את יכולות הריפוי שבגוף של המטופל, גם אם זה בצורה מאוד מאוד מקומית, בנקודה מסוימת, כן? כי כשאנחנו עובדים על צ'קרה, אנחנו בעצם עושים צ'קרה פירסינג, אנחנו מקלפים את השכבות של הטראומות מבחוץ פנימה, לכיוון האמצע של הגוף, תמיד. מבחינת העומק, בתוך הרקמה. אז בכל רגע נתון אני עובד בנקודה ספציפית, בעיקר, וכשיש שם פעילות פרסימפתטית מוגברת, הרגש מובע, והדרך שבה היא מובע זה בגלל שאין פעילות אחרת. אין ניסיון להשתלט על החוויה, או לחיות כאילו החוויה הזאת היא חלק אינטגרלי מהעולם. זאת אומרת, בן אדם כועס, אז הוא יראה דברים מרגיזים, כן? יש כאן
משהו של חוסר הזדהות, אני מביא למקום חוסר הזדהות של כלומר, האורגניזם as a whole. אתה משרה כן. את החוויה של הפרסימפתטיה. אני פותר באופן זמני במהלך הטיפול. כדי לאפשר לזה להביע, כי אין שום דבר אחר שמפריע לו באותו רגע, באותו זמן. אני פותר באופן זמני במהלך הטיפול, כן, נכון. את האפקט רפואי בעייתי שנמצא אצל כמעט כל בני אדם, שלא מוכר על ידי הרפואה הקונבנציונלית, שנקרא Sympathetic Override. שהמערכת העצבים הפרסימפתטית ננעלה, המערכת העצבים הסימפתטית ננעלה על מצב און, ובגלל שהמערכות האלה לא יכולות לפעול ביחד, זה אחת על חשבון השנייה, הבן אדם בסטרס כל החיים שלו, כל הזמן. מדע הרפואה יגדיר Sympathetic Override כמצב של מישהו שהוא הלום קרב נניח. למעשה, פוטנציאל הפעילות הפרסימפתטית הוא הרבה יותר ממה שהמדע נותן לו קרדיט אצל בן אדם שהתפקוד הנוירולוגי שלו הוא טוב. לוקח את המודל הקודם, זאת אומרת, להערכתך בן אדם מואר זה בן אדם שכמעט תמיד נמצא במצב הפרסימפתטי בצורה מוחלטת. וכשהוא לא, בגלל חוויה רגשית לא טובה, כי סתם מישהו צפר ברחוב וזה כואב לו באוזן. בגלל שהוא לא במצב של הזדהות ממקום רפלקסיבי, הוא לא פועל מדפוסים, הוא פועל ממקום של כאן ועכשיו, הוא נותן לחוויה הזאת להיות מובעת, נותן לה את המקום, וזה לא עובר חוויה של בידוד. הפעילות הנוירולוגית נשארת מתואמת של המקום עם שאר הגוף. עובר דרכו, אפשר אפילו להגיד. כמו עננים, כשמלמדים מדיטציה, מלמדים על מחשבות, זה כמו עננים, הם באים והולכים, לא מתייחסים אליהם, הכי טוב לא להתייחס. תתייחס זה יקבל אנרגיה, כן.